יש בחיים הרבה מחסומים, להרבה דברים. כל אחד יש לו מחסומים בדברים אחרים. וכל בן אדם צריך לשבת ולהתעמק למה המחסום הזה. האם המחסום הזה הוא משהו פסיכולוגי שמקטנות פגעו בי בדבר הזה, או נפגעתי מהדבר הזה, ואז אני עוצר ואני עד היום לא עובר את המחסום הזה. ואז האדם צריך לשבור את המחסום הזה, כי אדם צריך להיות מושלם, כי מתי שיש פקק אחד או אבן אחד, האבן הזה גורם אחריו פקק של תנועה של דברים. אז אם אדם יש לו איזה מחסום מסוים, הוא צריך לראות מה השורש שלו. אם השורש שלו זה סתם, כי משהו בקטנות, ציירו אותו על אותו משהו, או פגע בו באותו משהו, או אפילו משהו שהוא לא יודע למה, סתם מתחשק לו עכשיו לסנוא את זה, והוא לא יכול לראות את זה. אז תסדר את זה. זה לא טוב שתשאיר בנשמה שלך כיפולים בקצוות לא בריאים. תסדר את זה למה אתה לא יכול לראות את זה. תסדר את זה, יש אדם שלא אוהב לראות כפתורים. לא אוהב כפתורים, כי משהו בכפתור פעם לחץ אותו שהוא היה קטן, הזיק לו שהיה קטן, צעקו עליו על הכפתור, ואז אין סיבה שלו, ואז תראה בנפש שלך לעומק מה, אם אתה מוצא מה הסיבה למה אתה לא יכול לראות כפתור, אז אם אתה, לא מוצא, אם אתה מוצא סיבה תסדר את זה, ואם אתה לא מוצא סיבה זה משהו שעוד היית תינוק בתת הכרה שלך, תבין שאין כלום וצריך לבוש כפתורים ולשים חולצה עם כפתורים ותשים.